הבית הזה נפגע? אין מה. אני קושת את הצעת. Very, very close call. I'd say it's probably about 10 meters from a direct hit to the house. And I'm not sure that anyone would have survived that. רוב האמל"ח שלהם צריך להבין, הוא יושב בתוך בתי מגורים, הם משתמשים באזרחים. כמגינים, הם משגרים את זה מתוך מגורים. זה לא פשוט. אנחנו לא רוצים לפגוע באזרחי עזה, אבל אנחנו כן רוצים לפגוע בכל קינת צרעות של עזה. ולשם אנחנו...